שלום, בסרטון זה אנחנו נלמד כיצד להוסיף עוד אנשי קשר לשיחת וידאו בסקייפ. אנחנו נתחיל מזה שפשוט נבחר את איש הקשר אליו אנחנו רוצים לחייג, ונלחץ על הכפתור בצורה של וידאו למעלה מצד שמאל. כעת בעצם מתבצעת שיחה, וברגע שהצד השני יענה, אנחנו נוכל לראות במרכז המסך את הצד השני, ואותנו למעלה מצד ימין. כעת אם אנחנו רוצים להוסיף עוד אנשי קשר, כל מה שנצטרך לעשות זה לחפש את כפתור הוספת אנשי הקשר. עכשיו, כמו שאתם רואים, לא רואים אותו. אנחנו נזיז את העכבר ואתם רואים שנפתחות עוד אפשרויות. למעלה למעלה יש כפתור שבקושי רואים אותו, בגלל שהוא נמצא ליד תמונת הוידאו. אבל הכפתור הזה בעצם יש עליו סימן של פלוס עם ציור של איש. אנחנו נלחץ עליו, אני בכוונה מדגיש אותו מספר פעמים. ברגע שנלחץ, תהיה לנו אפשרות להוסיף עוד אנשי קשר לשיחה, ואני רואה פה את רשימת אנשי הקשר שלי. אני אבחר איש קשר אחד או יותר שאני רוצה להוסיף, אני אלחץ על הכפתור הוסף, ובעצם כעת אנחנו מחייגים לאיש הקשר הנוסף. ברגע שאותו איש קשר יענה, הוא יצטרף לשיחה. אתם רואים למעלה מצד ימין שהחיוג מתבצע. וזהו בעצם, זוהי כל התורה, ניתן להוסיף ככה כמה וכמה אנשים לשיחת וידאו.